חביבה. ולמה היא חביבה? כי היא האחרונה. אז האחרונה חביבה שלנו. היא נבחרה למועצת תלמידים בכיתה ו' ומובילה מתוך הקשבה ורצון להשפיע. היא מטפלת ואוהבת חיות בכלל וכלבים בפרט, באהבה, במסירות ובאחריות. היא פסנתרנית רגישה ואוהבת תיאטרון, מקשיבה לצלילים, לאנשים ואוהבת לעזור. היא התקבלה לכיתת נחשון, נחושה, ממוקדת ולא מוותרת, פשוט מנהיגה. היא חברה אמיתית, משלבת בין לימודים, נתינה, חיי חברה, צחוק כובש ושמחת חיים שמחברת בין כולם. קבלו אל הבמה את נציגת בית הספר ארגמן, עופרי בן הלחמי.